בוקר טוב רבותיי, קהל קדוש ונכבד. היום יום שני לסדר פרשת חוקת שנת תשעין ג', ואנחנו ממשיכים עדיין בהלכות הנוגעות לתפילת שחרית, עמידה. תורה היא, ואין עושר כמו דברי תורה, אין סוף. הפעם, בדבר האחרון שלמדנו, זה הדברים המעשיים שאדם צריך לעשות משום היקון לקראת אלוהיך ישראל. כלומר, אדם צריך להכין את גופו, את רוחו, נשמתו, כולו, שהוא עומד, רק צריך להבין שאתה עומד לדבר בפני בורא עולם. כשאתה קם לעמידה, לתפילת 18, אתה בא לדבר עם השם. חייבים אנחנו להבין במה מדובר, כי הרי כל דבר אתה מתרגל לו הופך להיות פשוט, בקושי חושבים עליו, נכון או לא ברוך? כל דבר שאתה מתרגל לו יום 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 יום, בפרט אם אתה עושה אותו שלוש פעמים ביום, אז הוא הופך להיות בעיניך כדבר שהוא טריוויאל באנגלית, כלומר דבר שהוא אין לו ערך. זה הניסיון של הישראל, שבדבר שהוא הפך להיות שיש לו נטייה להפוך לדבר שהוא לא חשוב, אל תשכח שהוא חשוב, כי זה הניסיון הגדול. ואז כשאדם מתבונן וכל יום צריך להגיד, רגע אחד, אני עומד בפני בורא עולם, אני מתייצב בפניו, אז זה העניין, היקון לקראת אלוהיך ישראל. ולכן יש פרטים ופרטי פרטים בנוגע לתפילה. הכל זה בגלל לדעת איפה אתה נמצא. אתה עומד בפני בורא עולם, זה זכות עצומה. היום למשל נלמד סוגיה חדשה. כי עד עכשיו אנחנו יודעים, למדנו הרבה פעמים, שהמקום חשוב לתפילה. כמו שהגמרא אומרת, כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. למה? כי גם אברהם אבינו היה קובע מקום לתפילתו. כמו שכתוב בתורה, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם. כלומר, היה עומד באותו מקום איפה שהיה מתפלל. זה חשוב שאדם, יש גם לזה הבנה פסיכולוגית למה שאמרנו מקודם, שהתפילה דורשת הכנה נפשית. תדע לך, כל אדם שמשנה מה שהוא עשה, באותו רגע שהוא שינה, הוא כבר אין לו יישוב הדעת הרגיל. אני עכשיו מנסה להסביר את זה מבחינה פסיכולוגית, למה זה חשוב גם שיהיה לך מקום קבוע. כיוון שאתה יושב במקום קבוע ומחר אתה שינית, אתה כבר תשתשת מעט את המחשבה שלך. מה שקרה לנו היום, מהאדם הזה שבא בשביל הצדקה שלו, אם היא צדקה או לא צדקה אני לא יודע, אבל בינתיים תשתש את כל הכוונה, חצי מהתפילה הלך. למה? בחיות והדרשות וכל הדברים. אז עכשיו אנחנו מבינים למה אדם צריך להיות במקום קבוע. למה? מקום קבוע זה עוזר ליישוב הדעת, ויישוב הדעת זה חובה גדולה לתפילה, כיוון שבלי יישוב הדעת אתה לא יכול להתפלל כהוגן, עד כדי כך שרבותינו אומרים שאם אדם אין לו יישוב הדעת הוא פטור מלהתפלל, הוא נחשב אנוס. כמו שהגמרא מספרת על הרב ההוא שנסע לאיזה נסיעה, שלושה ימים לפני כן ושלושה ימים אחרי כן היה פטור מתפילה. למה? אין יישוב הדעת. תארו לעצמכם, אנחנו מתכוננים לחזור סופית לארץ, ועכשיו כל האינדרלמוסיה שכרוכה בזה, זה לא פשוט. אז להתפלל עכשיו במצב של חוסר יישוב הדעת, זה צריך כוחות עצומים. ואין לנו את הכוחות האלה, ומשתדלים, ירחם השם. טוב, אם כן אמרנו שכל הקובע מקום לתפילתו אלוהי אברהם ועזרו, והבנו גם כן למה, כי קביעות זה יישוב הדעת. כשאין לך קביעות אתה לא מיושב. הבנתם את הרעיון? חשוב או לא, ראובן? אז עכשיו השאלה שאני רוצה לשאול היא זאת, האם זה אומר שכל זמן שיש לו מקום קבוע לתפילתו, נגיד יש לך אותו מקום קבוע,
אז עכשיו אתה יכול לשבת בו בכל כיוון שאתה רוצה? נגיד, אותו כיסא, ואותו מקום, אתה יושב בו. אבל אתה, היום אתה מחליט לשבת ממול ככה. היום אתה מחליט לשבת ממול לדרום. מחר אתה משנה כיוונים. באותו מקום. האם חל עליך החובה שלא רק המקום יהיה קבוע, אלא גם הכיוון יהיה קבוע? הכל צריך להיות מחושב על פי ההלכה, נכון? אז אם כן, זו השאלה. האם גם זה נדרש ממנו או לא? אז התשובה היא ברור, כל אחד מבין ודאי שמוטל עליו שגם הכיוון צריך להיות קבוע ומחושב לפי ההלכה. תנו לי לדבר בעניין זה. רבותינו ז"ל במסכת ברכות בדף למד, הם קבעו לנו את הכיוונים הנכונים לאדם בעומדו להתפלל. מרן עליו השלום פסק בסימן צדיק ג' בסעיף א' וגם סעיף ב' וגם סעיף ג', מרן הוא פוסק כמו לשונם של רבותינו בלשון הזה, אני מצטט: אם היה עומד להתפלל, שימו לב לדברי מרן שזה בעצם לקוח מן הגמרא, אם אדם עומד להתפלל והוא בחוץ לארץ, אתה למשל באמריקה ואתה רוצה להתפלל, דבר ראשון צריך לדעת שאתה מחזיר פניך כלפי ארץ ישראל. כלומר, אתה צריך לדעת מה הכיוון של ארץ ישראל, וזה הכיוון הרצוי בשביל להתפלל אם אתה בחוץ לארץ. ואז אתה מכוון לא רק לארץ ישראל, אתה מכוון לירושלים, למקום, לכיוון של ירושלים, וגם לכיוון של המקדש, מובן? וגם לכיוון של בית קודש הקודשים. יש כאן כמה שלבים. אם היה עומד בארץ ישראל, נניח אתה נמצא כבר בחיפה ואתה רוצה להתפלל, אז אני מחזיר פניו כנגד ירושלים, ועוד פעם מכוון גם למקדש ויכוון גם לבית קודש הקודשים. אבל נניח שאתה עומד בירושלים, המקום הנבחר שהקדוש ברוך הוא בחר בו, עומד בירושלים ואתה מתפלל, אז יחזיר פניו, אומרת הגמרא ומרן פוסק, יחזיר פניו למקדש ויכוון גם כן ליבו כנגד בית קודשי הקודשים. כלומר, בלב שלך אתה מתבונן כאילו שאתה עומד ממול ירושלים, או אתה בירושלים, ממול בית המקדש וכו'. מובן מכל זה, מה אנחנו מבינים מכל זה? שאדם צריך לעורר את ליבו לכך ולאזן את מחשבתו להיות בכיוון הנכון והרצוי, לפי המצב, לפי היכולת. דהיינו שגופו יהיה בכיוון המקום המצוי, ואם אינו מצוי, כגון בית המקדש בימינו, מה תעשה? אין לנו בית המקדש. תבנה ותיכונן במהרה בימינו, אמן, נכון? אז ליבו ומחשבתו, אתה פשוט מכוון את הלב והמחשבה בדמיון שלך כלפי בית המקדש. זה לא בעיה, נכון או לא? בסעיף ב' מרן כותב, והוא מביא את דברי, ושם מובא דברי הרמה, ורואים בדברי הרמה שהכיוון אל המזרח, הרמה כותב שהכיוון אל המזרח הוא הרצוי, והוא המנהג בכל קהילות ישראל, שכולם מתפללים כלפי המזרח. רק זה טוב לכוון בראש שאתה עומד כביכול ממול ירושלים, בכיוון אל ירושלים, בכיוון של בית המקדש ובכיוון של בית קודשי הקודשים, ואז אתה עומד בכיוון הנכון. בוא נשאל שאלה כזאת: יש הרבה בני אדם שלא יכולים לכוון את הרוחות. מה זה רוחות? הכיוונים. רוח צפונית, הצד הצפוני, דרום, מזרח, מערב. אני אגיד לך, אני עד תמיד אני מתבלבל, לא יודע לכוון את המקומות. רק אם אתה אומר לי זה המזרח, אז אני יודע שזה המזרח. אבל בדרך כלל, בכל מקום שאני נמצא, אני לא יודע. היה לי פעם מה שנקרא לבוסול, המצפן, וזה היה עוזר. אני לא יודע איפה זה. טוב, בכל אופן, נניח אנשים לא יודעים לכוון את הרוחות, לא יודעים, הם לא מסוגלים לדעת איפה המזרח או המערב, אז איך יתפללו אם הם לא יודעים מהו הכיוון שלהם? מובן או לא? שאלה מובנת. מה עם סומה? הרי גם סומה מסכן צריך להתפלל, אבל אם הוא לא יודע לכם מאיפה, הוא לא יודע דרום, לא מזרח ולא מערב, כמובן הוא יכול לשאול בני אדם ואז יגידו לו הנה זה המזרח. אבל אם הוא לבד למשל ורוצה להתפלל, הוא לא יכול, אז מה יעשה? זו השאלה. והתשובה היא זאת:
אז שימו לב כי אני קצת מעריך בה. קודם כל מרן פוסק איפה? בסימן צדיק גימל בסעיף גימל, והוא כותב ככה: מי שאינו יכול לכוון את הרוחות, מה יעשה? יכוון ליבו לאביו שבשמיים. אתה לא יודע איפה, באיזה צד אתה נמצא, לא יודע, אין מי שיכול להראות לך, אין לך אפשרות לדעת, אין לך מצפן. תחשוב שאתה עומד ממול הקדוש ברוך הוא, מכוון את ליבו לשמיים. זה גמרא מפורשת במסכת ברכות בדף למד, והנה לשון הגמרא: תנו רבנן, סומה, ומי שאינו יכול לכוון את הרוחות יכוון ליבו כנגד אביו שבשמיים, שנאמר, יש פסוק שאומר, והתפללו אל השם. כלומר, אין לך אפשרות לעמוד בכיוון הנכון ואתה לא יודע מה הכיוון, תתפלל אל השם. זאת אומרת, תחשוב שאתה ממול הקדוש ברוך הוא. ובדי, אנחנו מבינים שאם אדם מכוון ליבו לאבינו שבשמיים, אז זה נחשב לו כמי שכיוון ליבו לארץ ישראל, לירושלים, למקדש, בית קודש הקודשים. קרא בינינו, מה מיוחד בארבעת הדברים האלה? ארץ ישראל בשביל כל יהודי, איפה שנמצא יהודי, תגיד לו ארץ ישראל, הוא כבר מקשר במוח שלו, מקשר את זה לקדוש ברוך. אני אומר לכם, כל יום שאני הולך להתפלל במנחה וערבית שמה, אין יום שלא פוגשים אותי אנשים, אומרים לי, כבודו הולך, איך אתה עוזב אותנו, אבל אתה הולך לישראל. ככה רוב העולם ככה אומר לי, שיהיה לך טוב, תתפלל עלינו שגם אנחנו נבוא. כל יהודי הוא מרגיש שהוא כבר קרוב לארץ ישראל. מה מקשר אותו לישראל, לארץ ישראל? הקדוש ברוך הוא, פשוט מאוד. השם הרי, שמע ישראל השם אלוקנו, הוא שלנו, אנחנו עם ישראל, הקדוש ברוך הוא שלנו. אז הוא נתן לנו את ארץ ישראל ברגע ש... אז לכן ארץ ישראל יקרה מפז בכל לב של כל יהודי בעולם, אפילו היהודי שהוא לא שומר תורה ומצוות, יקר לו ארץ ישראל. תגיד לו ירושלים, היש יהודי שלא מתמוגג לשמוע על ירושלים? הוא כבר עוד מעלה הוא עולה. תגיד לו בית המקדש, כל יהודי מתמוגג. אולי הוא לא מראה, אולי הוא לא מרגיש, אבל בתוך תוכו של כל לב יהודי, בית המקדש זה מאוד חשוב בשבילו. ולמי שמבין ולמי שיודע, אז בית המקדש ממילא מביא אותו לבית קודשי הקודשים. מה יש שם בבית קודשי הקודשים? השכינה. אם כן, כשאדם עומד ומכוון את ליבו לשמיים, זה כמו שכיוון על כולם במקרה ואין לו אפשרות אחרת, נכון? אבל אם יכול, שימו לב לנקודה הזאת, אם אדם יכול לכוון את הרוחות, כלומר יודע מה, איפה דרום, איפה... אז אמרנו שהוא צריך לכוון על כולם, על כל מה שאמרנו. למה? אני שואל אתכם שאלה. הרי אמרנו מקודם שאם הוא מכוון את ליבו לשמיים, זה כמו שכיוון על כולם. ואחר כך אני אומר, זה רק אם הוא לא יכול. אבל אם הוא יכול, לכתחילה צריך לכוון לארץ ישראל, משם לירושלים, משם לבית המקדש, משם לבית הקודש. אבל למה? שיכוון את ליבו לשמיים ונגמר. אבל למה? אני מבין שאתה מבין ברוך, אבל תסביר. האמת היא ש... אם אתה אומר לכוון את ליבו לשמיים, זה כמו שאתה קופץ קפיצה גדולה מאוד ממך עד הקדוש ברוך הוא. זה לא פשוט, זה לא פשוט. אנחנו רגילים אמנם לחשוב, כן, אתה חושב על הקדוש ברוך הוא, אבל זה התיימרות גדולה. רבנו יונה כתב במסכת ברכות בפרק תפילת השחר בלשון הזה: היה עומד בחוץ לארץ, יכוון את ליבו כנגד ארץ ישראל, ולא תמה כנגד ארץ ישראל בלבד, אלא כנגד ארץ ישראל וכנגד ירושלים וכנגד המקדש וכנגד בית קודשי הקודשים. נכון? מרן הביא את הדברים של רבנו יונה איפה? בבית יוסף שלו. אז למה צריך כל הדברים האלה? הרי אמרנו שמספיק שתכוון את ליבך לשמיים. אז הוא כותב שמה, מפני ששם שער השמיים, כל התפילות עולות דרך שם. אנחנו מבינים שהתפילות עולות בהדרגה. אתה נמצא באמריקה, תגיד, תרגיש שמח אם התפילה שלך נעצרה בארץ ישראל, ומארץ ישראל היא נוסעת לירושלים,
ומירושלים היא נוסעת לבית המקדש, ומבית המקדש היא הולכת לבית קודשי הקודשים. אז יש שלבים. כך כתב הבעל החיי אדם בחלק א' בכלל כף ב' סעיף י'. גם כן אפשר לעיין בכל זה בספר כף החיים בסימן צדיק ג' בסעיף קטן א' באריכות שמה. אבל מה שאני אומר לכם כאן, ודאי שיותר עדיף שאדם מכוון גם לזה וגם לזה וגם לזה, ואז זה כאילו התפילה שלו הולכת בשלבים בצורה יותר בטוחה. תראה, אדם בקפיצה אחת הוא לא בטוח, נכון? אבל אם הוא הולך שלב אחרי שלב הוא יותר בטוח. אתם מסכימים איתי או לא? אז תסתכלו על זה בצורה כזאת, אפילו שזה בפשוטה מאוד בצורה שלנו. לכאורה, מה יש צורך לכתחילה בכל השערים הלן אם הוא יכול לכוון ישירות לאבינו שבשמיים? הרי יהודי הוא לא כמו הגוי. הגוי, כדי להתקשר לשמיים, הוא צריך לעבור דרך הפריסט שלו וכל השטויות שלו. אבל אנחנו, יש לנו פריבילגיה גדולה, זכות גדולה. ישר אנחנו מכוונים לקדוש ברוך. הרי זה, אתם יודעים את זה, זה ההבדל בין שאר הדתות לדת שלנו. הדת שלנו הוא שאנחנו מיד יכולים. אם כן, עוד פעם נחזור לשאלה, למה צריך לכתחילה בכל השערים מהם שאמרנו. אז לעניות הדעת, על ידי שתפילתו עוברת מקדושה נמוכה לקדושה יותר גדולה, יותר גבוהה, מה קורה? מתעלה תפילתו מעלייה נמוכה לעלייה גבוהה. אתה מבין? שלבים, כמו שאמרתי מקודם. כשמגיעה לאבינו שבשמיים, היא מגיעה בעלייה רוממה וראויה להיערך בפני הבורא יתברך, שהיא עוברת שלבים, שלבים, שלבים. אבל אם היא הולכת ישירות לאבינו שבשמיים, מי מאיתנו בדרגה זאת כזה גדולה שתפילתו תגיע מיד לבורא יתברך? נכון? ניקח לך משל. משל למה הדבר דומה? אתה רוצה להגיש בקשה למלך, לשלטונות. אז מה קורה? אתה רוצה להגיש בקשה, אתה רוצה לפתוח איזה ביזנס, אתה מעביר את הולך למלך כביכול, אתה רוצה שהבקשה שלך תלך למלך. איך עושים? אתה יודע שהבקשה שלך תהיה נבדקת מפקיד לפקיד קודם. יש פקיד נמוך, אחר כך פקיד יותר העליון, וככה וככה. עד שמגיעה למלך, עברה כל הבדיקות, ואז אפשר לחשוב, אפשר לצפות שהוא יעריך אותה כראוי. אבל אם הבקשה שלך הולכת ישר למלך, מי אתה בכלל שהוא ישים לב אפילו למה שכתבת? מי זה שיחשוב שבבוא הבקשה ישירות אל המלך, המלך יראה אותה ללא הערכה מוקדמת? דבר שרק הקרובים ביותר לליבו יכולים להתקבל. נכון? אם אתה שר, אולי הוא יבדוק אותך ישר. אבל אם אתה אדם פשוט, מה אתה מתכוון? שכבר ישר למלך? אתה יודע שהבקשה שלך תצטרך ללכת מפקיד לפקיד, משלטונות לשלטונות. הזוהר הקדוש אומר את זה. הזוהר הקדוש אומר שכעין מלכותה דערעה, כן מלכותה דרכיעה. כל מה איך שאנחנו מבינים איך דברים הולכים בעולם הזה, ככה גם כן הולכים בעולם העליון. כמו שבעולם הזה אתה לא יכול לצפות שהבקשה שלך לא תיבדק מאחד לאחד, מאחד לאחד עד שתגיע לסוף, ככה גם כן בשמיים. בכל אופן, על כל פנים אנחנו ככה, בגלל מצד החובה של הענבה, חייבים לחשוב ככה. Otherwise, מה זה? מי אתה בכלל שהתפילה שלך תגיע מהר לקדוש ברוך הוא? אמנם ככה זה, אבל אנחנו מחויבים לחשוב אחרת. נכון, אתה צודק. בנים אתם לשם אלוקיכם. יש מחלוקת בגמרא, אנחנו נקראים גם בנים וגם עבדים. אל תשכח. נכון שכתוב בנים אתם לשם אלוקיכם, אבל כתוב מצד שני בפסוק אחר, איך כתוב? כעבדי הם. חז"ל אומרים ולא עבדים לעבדים, אבל אנחנו עבדה. אז מצד אחד אנחנו בן, ומצד שני אנחנו גם עבד. אנחנו מצד הענבה הנדרשת מאיתנו חייבים לחשוב עצמנו מקסימום כעבד השם. אז העבד, אמנם דרך אגב, יש לי הרבה מה להעריך בזה שהעבד דווקא הוא יותר ישירות למלך, אבל אם אנחנו מתבוננים בצורה איך שמובן הדברים, אתה מבקש בקשה. העבד לא מבקש בקשה, הוא הולך ישר לוקח, למה? כי הוא עושה, הוא כמו המאסטר, זה כבר עניין אחר. אבל בכל זאת, אנחנו מצד הענבה, מצד ההרגשה שלא יכולים להחשיב את עצמנו כל כך, צריכים לחשוב בכיוון הזה. שכאילו התפילות שלנו הולכות מקו לקו. לכן לכתחילה יש לעבור בכל השערים כמו שהזכרנו מקודם, אבל רק בדיעבד.
אם אינו יכול לכוון את הרוחות, אז יכוון להבינו שבשמיים ישר. ולעניות דעתי יוסיף תפי, אני לדעתי הייתי אומר, זה סוף סוף התיימרות גדולה ראובן, נכון? אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא ישר, מי אתה? אז אני אומר, אם כבר אין לנו אפשרות אחרת, אלא רק לפנות לקדוש ברוך הוא ישר, אז צורך להוסיף תפילה, שהשם ירחם עליו, שלא תחשב בקשתו כחוצפה כלפי שמיה. ואם כי אין הקדוש ברוך הוא חושב כך, ודאי שהשם לא, אבל אנחנו על כל פנים מחויבים לחשוב כך, ואם לאו, אולי זה יוהרה, ודאי למבין בזה. אז נסתפק בזה להיום, ונעבור לגמרות.